אני ברק, מרצה בקורס גז, מכללת מלט"ש, הקורס שהכין אתכם הכי טוב למבחנים של משרד התמ"ת לעסוק בתחום הגז. הקורס מיועד לאנשים המעוניינים לעסוק בגז, לתת שירותים, התקנות ותכנונים של מערכות גז, הן אם הם עוסקים כעצמאים או הן אם הם יהיו שכירים בחברות הגז. תחום הגז הוא תחום מאוד מורכב. אנחנו בקורס נתמקד בהרבה נושאים, נפשט אותם וניכנס לעומק של כל נושא ונושא, הן אם זה בתקינה והן אם זה בציוד, ציוד הגז שיש בתעשייה או בביתי. כקורס הכנה למבחני התמ"ת, הקורס ברובו עיוני, אבל אנחנו משתמשים באביזרים ובאמצעי המחשה, הן פיזיים שמחזיקים ביד והן שמוצגים על מסך וידאו, כדי להמחיש ולתת יותר רקע טכני ונגיעה טכנית בכל תחום ותחום בענף הגז. אז אם אתם מעוניינים במקצוע שיש בו הרבה עניין, הרבה אחריות והרבה אפשרויות תעסוקה בעתיד, זהו הקורס בשבילכם.